דוקטור מוטי קידר, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. טוב, קודם הערה שלך על הדיווח הזה של נועם. זה יכול להיות נכון שבאמת הוא בא, חדר לישראל, תפסו ומצאו את המידע, אבל זה יכול להיות גם משהו אחר לחלוטין, שישראל כאילו משחררת את המידע הזה בשביל להסתיר משהו אחר לחלוטין. כן, אז יש מצב, יש מצב שאנחנו קצת יותר מתוחכמים. טוב, בוא ננסה לסכם את השבוע הזה בכמה גזרות. נתחיל כמובן עם סוריה. עד כמה האינטרסים הישראלים מקבלים איזשהו ביטוי בסדר החדש שמנסים לייצר שם, אם בכלל? אני לא אתפלא אם שם לא הרוסים ולא הטורקים ולא האיראנים שמקבלים נתחים מסוריה, לא סופרים אותנו ממטר, בעיקר הרוסים, בגלל סימן נורא פשוטה. אנחנו לא לקחנו חלק בלחימה, אז מה, אנחנו יכולים עכשיו לצפות שיתנו לנו חלק בפירות של הלחימה? אז זה בעצם הטרייד-אוף. לא נלחמנו, אף אחד לא התחשב בצרכים שלנו, ולכן אני לא אתפלא אם לא יספרו אותנו בכלל ממטר. כן, בוא נלך למה שקורה בלבנון. ראש הממשלה סעד אל חרירי התפטר, חוזר. הוא חזר ללבנון, חוגג את יום העצמאות ה-74 של לבנון בהדרת עם, ומשעה כך או אחרת את הודעת ההתפטרות שלו ששודרה מסעודיה, ובעצם זה עוד איזושהי מכה קטנה לסעודים, שגם בזה הם נכשלו. זאת אומרת, הם נכשלו בכל הזירות, נכשלו בעיראק, נכשלו בסוריה, נכשלו בלבנון, עכשיו נכשלו בתימן. כמה ג'יהאדיסטים שם שולחים עליהם טילים שמגיעים ל-2,000 קילומטר עד ריאד. Mm-hmm. זאת אומרת, סעודיה מדינה שהיא כנראה כושלת, שלא לדבר על הסכסוכים הפנימיים בין האמירים, כשהצעירצ'יק, כן, מוחמד בן סלמן, mm-hmm. לוקח את המלוכה כנראה, ומשאיר מאחור את כל הבני דודים שלו, שהם הרבה יותר מבוגרים ממנו, הרבה יותר מנוסים, וחושבים שהם מגיע להם לפניו. רגע, אבל אתה אומר סעודיה מדינה כושלת על בסיס כל האירועים האלה, אבל אני רוצה להזכיר לכולנו שיש כמה ביצים ישראליות בסל הסעודי בעקבות המסע ומתן שאנחנו... עלו להיות שם יותר מדי ביצים. כן. שאנחנו רואים את הציר הסוני המתון, שאין ציר ולא סוני ולא מתון. יש פה כמה מדינות שנותרו מהעולם הערבי אחרי שאיראן לקחה חלקו. לקחה את איראן, לקחה את סוריה, לקחה את תימן, לקחה את לבנון. מי נשאר? סעודיה, אמירויות, כביצים, כאסוף ביצים עזובות. זה מה שיש היום. אין ציר סוני מתון. זה אגדה ישראלית שאנחנו יצרנו בדמיון שלנו, ציר סוני מתון. אין. יש כמה מדינות מפוחדות, דואגות, בגלל הבוגדנות של הערבים האחרים, בהם ולכן מנסים ככה. ולכן צריך, אם תראה, הם צריכים אותנו היום. הרבה יותר מה שאנחנו צריכים אותם. בעיקר בסיפור האיראני. ואפשר לשים תנאים. כן, אתה מנסה אחרי, דוקטור קידר, איזה שהם עשרת הדיברות למסע ומתן מול סעודיה, אתה מגדיר את זה. ומה שמעניין בסיפור הזה, אגב, המאמר המלא באתר מידה, מאמר מעניין מאוד, זה התגובות שאתה מקבל. ממי? כן, א' הוא תורגם לערבית. כי כנראה שהערבים פוחדים שאני משמש כאיזשהו דובר של נתניהו, ובעצם הוא שולח איזשהו בלון ניסוי, מה תגיד? מה שלחלוטין לא נכון, זה הכל בא הם מיוזמתי. דבר שני, הם פוחדים מהאווירה ברחוב. כי אם אני בעשר הדיברות הללו מבטא את האווירה ברחוב, אז לנתניהו יש בעיה לוותר על הדברים הללו. למשל, שגרירות בירושלים. או למשל הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית, על ידי סעודיה. או למשל להנתק את הסיפור הפלסטיני. ועל זה הפלסטינים זוהמים, כולל הפלסטיני הידוע ביותר בעולם, ג'מאל ריאן, שהוא מנהל התוכן של אל-ג'זירה, שהוא יצא מגידור... מי שנזף בך באותו קטע מפורסם ששרץ כן, ביוטיוב. כן, הוא הסתבך איתי. לימים הוא הודע שבאמת ירושלים מופיע בקוראן, וזה הדוקטור פאמן, הדוקטור מבין מניין. כן, הנה הקטע המפורסם ביוטיוב. כן. ועכשיו הוא מצייס נגדי שאני קורא להפריד את הבעיה הפלסטינית מהשלום עם סעודיה. למה? כי ישראל רוצה. אוקיי, כי הם פוחדים, הפלסטינים, שהם עוד פעם ינטשו, אחרי שהמצרים נטשו אותם ועשו איתנו הסכמי קמפ דייוויד והשלום בשנת 79, הירדנים נטשו אותם בשנת 94, וכל העולם נטש אותם ומתעסקים העניינים שלו. אוקיי, אז זה, אל-ג'זירה פוחדת מאוד מהעניין הזה. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה שבאת אלינו. בבקשה, ערב טוב. תודה.